ganhar. E deixaram אברהם, אתה מסתיר, אברהם, אברהם, אתה מסתיר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. עוד ב' ועוד א', הנה עוד ב'. עוד ב' עכשיו. עוד ב' ועוד ב'. עכשיו איתך, מה עשיתם? רוצה עוגה. אתה רוצה עוגה? אתה רוצה עוגה? אבל למה, למה יש לך עוגה? מה עשינו היום? היה? בורי, היה חלקי? אבל לא מצחו לך. אתה תקבל, אבל קודם יש... בורי, איפה? תראה, תעשה סיבוב, נראה לי שנונו וסבתא. שנונו וסבתא יראו איך הסתפרת. תשתובב. איזה יופי, זה לנו, תגיד שלום נונו. שלום סבתא. שלום סבתא. תגיד שבת שלום. שבת שלום. אתה ילד גדול עכשיו? כן. מה לעשות? רציתי לכבד שם עוד אנשים, אבל התחילו להתפלל שם. ילד עם